שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעורים האחרונים ראינו איך מדרגים ואיך מקננים מטריצות. עכשיו נראה איזשהו משפט שעוזר לנו בדירוג ובכינון לשים לב לאיזושהי תופעה מעניינת. בואו נתחיל. הנה משפט מאוד חשוב. A ו-B מטריצות מסדר M על N עם איברים בשדה F, לא משנה איזה. אזי, A ו-B שכולות שורה. ביניהן אם ורק אם הן שקולות שורה לאותה מטריצה קנונית C. כלומר, מטריצה קנונית C, שאנחנו יודעים תמיד איך לקבל אותה, כי יש לנו פטנט, יש לנו אלגוריתם שמביא אותנו מ-A ל-C ומ-B ל-C, זה יאפשר לנו לקבוע האם A ו-B הן מטריצות שקולות שורה. כי יהיה לנו דרך מתווך שמאפשר לנו לקשר בין A ל-B. אז בואו קודם כל נוכיח את המשפט. אז הנה ההוכחה. כיוון ראשון, שימו לב זה משפט אם ורק אם, יהיה לנו שני כיוונים. בכיוון הראשון, אומרים לי ש-A ו-B שקולות שורה, ביניהן אנחנו רוצים להוכיח ש-A ו-B שקולות שורה לאותה מטריצה קנונית C. אז שימו לב, נתון ש-A שקולת שורות ל-B. זוכרים מה זה אומר לפי ההגדרה? זה אומר שקיימת סדרת פעולות אלמנטריות סופית, נסמן אותה פי 1, פי 2, עד פי K, שמובילות אותי מ-B ל-A. כלומר, אני אקח את B, אני אבצע את הפעולה הראשונה, אני אקבל את B1, אבצע את הפעולה השנייה, אקבל את B2. כך אני אמשיך עד הפעולה K. מי יהיה ב-K? A, כי אמרנו, מוביל... מובילות מ-B ל-A. רגע, יש לי עוד נתון. A, שקולת שורות למטריץ הקנונית C. את זה ראינו שיעור שעבר. לא הוכחנו, רק הדגמנו את התהליך. אבל A, שקולת שורות, למטריצה קנונית, אפילו אני יודעת, אחת ויחידה, נקרא לסי. מה זה אומר? שיש לנו סדרה של פעולות ביתא 1, ביתא 2 עד ביתא אל על השורות, שיובילו אותי מ-A לקנונית C. הנה. ביתא 1 מוביל ל-A1, ביתא 2 מוביל ל-A2, וכן הלאה וכן הלאה. עד שמגיעים ל-C. רגע. אז מה יש לנו פה? בואו נסכם את הכל ביחד. אני לוקחת את b, מבצעת את הפעולות, מגיעה ל-a, לוקחת את a, מבצעת את הפעולות ומגיעה ל-c. זהו, אז תסתכלו מה יש לי. יש לי פה סדרה של פעולות, שמתחיל בפי אחד, מסתיים בבית האל, שמובילות אותי מ-b ל-c, ולכן קיבלנו ש-b שקולת שורות לאותה קנונית c. כלומר, מיחידות הקנונית, אגב, אפשר לשים לב של-A ול-B יש את אותה קנונית, והיא C. יש רק קנונית אחת, לא נוכל לקבל עוד קנונית עבור B. סיימנו להוכיח את החלק הראשון. בואו נעבור להוכיח את הכיוון השני. בכיוון השני, אני יודעת ש-A ו-B שקולת שורה לאותה מטריצה קנונית C, אני רוצה להראות שהן שקולות שורה ביניהן. זה עומד להיות קצת יותר קל, ונעזר במשפטים שכבר ראינו קודם. אנחנו יודעים ש שקולת שורות ל-C, זה כתוב B שקולת שורות ל-C. רגע, אבל שקילות שורה הוא יחס סימטרי, אז מסימטריות גם C שקולת שורות ל-B. עכשיו תסתכלו, A שקולת שורות ל-C, כתוב, נתון A שקולת שורות ל-C, C שקולת שורות ל-B. זוכרים איזה חוק עוד היה לנו? נכון, טרנזיטיביות. מטרנזיטיביות A שקולת שורות ל-B. זהו, סיימנו. הנה אנחנו משתמשים במשפטים שכבר הוכחנו כשנוכיח משפט חדש. אנחנו עושים את זה כל הזמן. כן, סיימנו את ההוכחה, ואנחנו יכולים לעבור לדוגמה. אז הנה דוגמה. ניצור מטריצה קנונית השקולת שורות למטריצה A כאשר. מי תהיה A? בוודאי, אי אפשר להתחיל. בלי הקנונית שלנו עבור הדוגמנית. אז בואו נתחיל בפעולות. דבר ראשון, יש לי כבר אחד מוביל בפינה, ולכן אני צריכה לאפס את 4 ואת 7. מה מאפס את 4? R2 מקבל R2 פחות 4 R1, R3 מקבל R3 פחות 7 R1, יאפס את 7. והנה התוצאה. עכשיו, שימו לב. אני הפעם הולכת לעקוף קצת את האלגוריתם ולעשות אותו קצת יותר מהר. אני אחלק כאן בשלוש, במינוס שלוש, למה? אני אהפוך את זה לאחד. כי אני כבר יודעת, אני אצטרך עם האחד הזה לאפס גם מה שמעליו וגם מה שמתחתיו. אז אני אחסוך קצת ואני אעשה את זה באותו שלב דירוג. אז קודם נחלק במינוס שלוש, קיבלנו אפס אחד, שתיים. עכשיו, איך מאפסים את שש, r שלוש ועוד שש, r שתיים? איך מאפסים את שתיים, r1, פחות פעמיים, r2. ושימו לב, r2 כרגע עסוק בלשנות את r3 ו-r1, ולכן לא נגענו בו, וזה בסדר. והנה מה קיבלנו, 1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2, ושורת אפסים. והנה בבקשה, תכירו את דוגמנית העל. היא זו שתייצג לנו את הצורה הקנונית של הדוגמנית. היא תעזור לנו הרבה מאוד במהלך השיעורים השונים. תודה שהגעת. בואו נראה את הסעיף הבא שאנחנו רוצים לעשות. מיצוא מטריצה קנונית השקולת שורות למטריצה A,T היא כבר לא הדוגמנית. A,T היא המשוכלפת של הדוגמנית. בואו נראה מי. הנה. 1, 4, 7, 2, 5, 8, 3, 6, 9. זו לא הדוגמנית, הדוגמנית עומדת למעלה ומחכה. בואו נבצע שוב את אותן פעולות דירוג, מאפסים באמצעות 1 את 2 ו-3 ומקבלים 1, 4, 7, לא נגענו, 0 מינוס 3 מינוס 6, 0 מינוס 6 מינוס 12. שוב נעשה את אותו טריק כמו מקודם. נחלק במינוס 3 ואחרי זה באמצעות ה-1 שכאן, נאפס מה שמעליו ומה שמתחתיו. אז יש לנו 0, 1, 2 במקום 0, מינוס 3, מינוס 6. הנה שתי הפעולות המתאימות שמאבסות לנו את 4 ומינוס 6. כתבנו אותן פה. והנה מה קיבלנו, 1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2. כן, זו אותה התוצאה בדיוק. אז שימו לב, במקרה הזה קיבלנו ש-a ו-t שקולות שורה, כי יש להן את אותה קנונית. מעניין. אה, אז תמיד כל מטריצה ריבועית A תהיה שקולת שורות ל-AT. מה אתם חושבים תהיה התשובה? תחשבו רגע, תעצרו שנייה, תבדקו איזושהי מטריצה אחרת. לא את הדוגמנית, את זה כבר אני עשיתי. תבדקו משהו אחר. מה אתם חושבים שנקבל? שהתשובה היא שזה ממש לא נכון. הנה דוגמה ממש פשוטה. הנה מטריצה A, 1, 1, 2, 2, בואו נדרג לקנונית. וקיבלנו 1, 1, 0, בואו ניקח את המשוכלפת שלה, את AT, AT תהיה 1, 1, 2, 2, בשורות הופך ל-1, 1, 2, 2 בעמודות בהתאמה. בואו נדרג עכשיו לקנונית, והנה אנחנו מקבלים 1, 2, 0, 0, ופה היה לי 1, 1, 0, 0, זו לא אותה קנונית, יש לנו הבדל בעבר שנמצא בפינה הימנית למעלה. ולכן, לא אותה קנונית, לכן הן לא שקולות שורה. זהו, צריך מאוד להיזהר פה, זה לא יעבוד תמיד. קודם, במקרה, זה עבד לנו. אה, יש לך שאלה מעניינת. תמיד מתאפסת שורה, גם אם הדוגמנית התאפסה שורה, גם בשיעורים הקודמים, כל הזמן מתאפסת שורה. אתם חושבים שזה תמיד יקרה? ממש לא. אבל המספר הזה שיישאר לנו, מספר השורות השונות מ-0 שיישארו לנו אחרי דירוג, זה יהיה מספר מאוד מאוד חשוב. אנחנו ניתן לו שם, הוא ילווה אותנו לאורך כל הדרך, אבל את זה אנחנו נראה עוד קצת בהמשך. זהו, בינתיים סיימנו. בשיעור הבא ניפגש לפתור קצת קצת תרגילים בשדות סופיים לטובת אלה שצריכים גם שדה סופי. תודה רבה לכם.